נציב יום, רפואה שלמה לסוניה בת זילפה, וכל החתנים והקלות ויוצא חלציהם של נטלה בת סוניה, יחזרו בתשובה שלמה במהרה, והיא לוקחת על עצמה ארצה באור יהודה, השם יזכה אותה מהרה, ויזכה אותה לבית חדש במהרה בימינו, אמן. משיח בן דוד. ידוע כי המשיח שיבוא במהרה בימינו יהיה צאצא ישיר של דוד המלך, משיח בן דוד. והנה מאוד יש להתפלא, מדוע יהיה המשיח דווקא מיוצא חלציו של דוד ולא מצאצאיו של משה רבנו למשל? הלא על משה רבנו העידה התורה שלא קם כמותו בנבואה, והוא אשר הוריד את התורה לעם ישראל, והוא שמסר את נפשו למענם. כמו שמובא במדרש באחר הבא בפתיחתה, כששלחו לקרוא לו לספוד על חורבן בית המקדש, פתח ואמר, ריבונו של עולם, לא רועה נאמן הייתי על ישראל 40 שנה, ורצתי לפניהם כסוס במדבר. ואם כן, כלום לא ראוי שיהיה משיח מיוצא חלציו. את התשובה נוכל גלות מתוך התבוננות בתולדות חייו של דוד המלך עליו השלום. אנחנו נתבונן במהלך חייו של דוד המלך על פי תמונה מצטיירת מתוך מאמרי חכמים זכרונם לברכה, ונביא את התיאור של הגאון הצדיק רבי אלי פרידמן זכר צדיק ברכה, תיאור שממנו ניתן ללמוד רבות על דרך התעלותו של דוד המלך ולהתחזק בצורך ובכדאיות שבהתמודדות עם קשיים. זה בהמשך למה שלמדנו עד עכשיו בחיזוקים לעבודת השם. וכך הוא כותב, משיחת דוד למלך על ישראל הייתה מאורע גדול ונפלא, ונצייר זאת על פי העולה ממקורות חכמים זיכרונם וברכה. השם אמר לשמואל, מלא קרנך שמן ולך אשלחך אל ישי בית הלחמי, כי ראיתי בבניו לי מלך. ואכן שמואל בא לבית לחם, ויחרדו זקני העיר לקראתו. מבאר הרד"ק, תמהו על בואו ופחדו, אולי היה בעיר מי שחטא חטא גדול שיצטרך שמואל הנביא לבוא לעיר. שמואל מיהר להרגיע את זקני העיר ויאמר, שלום, לזבוח לאדוני באתי. ומיד הוא מורה להם, התקדשו ובאתם איתי בזבח. זקני העיר ודאי מיהרו לעשות כדבר שמואל, בחרו באולם גדול ומתאים למעמד הנשגב הזה. נכבדי העיר וגדוליה הוזמנו כמובן לאירוע, ואילו שמואל עצמו הלך להזמין את ישי ובניו, ויקדש את ישי ואת בניו ויקרא להם לזבח. בשעה יעודה החלו כל הנכבדים להגיע, וביניהם אף משפחת ישי. ולפתע ויהי בבואם, ויר את אליאב, ויאמר, אך נגד אדוני משיחו. שמואל מתרשם ממראהו המכובד של אליאב, ובליבו כבר משוכנע, הנה ודאי זהו המלך אותו איבה השם. באמת, אליאב שהיה האח הבכור, היה ראוי למלכות, אלא הפסיד אותה, בגלל שהוא היה כעסן, ומי שרוצה ללמוד עליו יקרא בפסוקים. אולם להפתעתו של שמואל, הוא שומע את כל השם אשר מורה לו, אל תבט אל מראהו, ואל גבוה קומתו, כי מאסתי הוא, כי לא אשר יראה האדם, כי האדם יראה לעיניים, ואדוני
יראה ללבב. שמואל ממשיך מיד בניסיונות לאתר את משיח השם מבין בניו של ישי, הוא מורה לו להעביר את כל בניו לנגדו, אך ללא תוצאות. שמואל מסכם ואומר לישי, לא בחר אדוני באלה, וכעת ניצבת תעלומה במלוא עוזה. הקדוש ברוך הוא אמר לשמואל לבחור מלך מבני ישי, ואת כל בני ישי הוא פסל. אז כעת המפתח לפתרון התעלומה נמצא בידיו של ישי. לפיכך שואל אותו שמואל, התמו הנערים? וישי משיב, תמו. שמואל לא מוותר, כי הוא משוכנע שהשם דיבר אליו, ולא ייפול מדבריו מאומה. ואם הורה לו הקדוש ברוך הוא לבחור מלך מבני ישי, לבטח אחד מהם מתאים לתפקיד שבחר השם. לפיכך הוא פונה אל ישי ואומר לו, הקדוש ברוך הוא אומר לי, לך ושלחך אל ישי בית הלחמי. ואתה אומר לי, תמו. בשלב הזה נזכר ישי בבנו הקטן, הרועה צונו בשדה. וישיב לשמואל, עוד נשאר רק קטון והוא רועה בצון. עד עתה לא עלה ישי על דעתו לרגע להזכיר את בנו הקטן, שכן כה היה ברור לו כי לא בו בחר השם. אולם כעת, מי שלא נמצא מוצא אחר מן הסבך, הוא החליט לשתף את שמואל במידע שמבחינתו היה חסר משמעות. אלא שדעתו של שמואל לא הייתה זהה לדעת ישי כלל וכלל, ומיד עם שומעו את דברי ישי, פנה אליו והורה לו, שלחה וכחנו, כי לא נסוב עד בואו פה. לכאורה פליאה גדולה יש לנו להתפלא, מדוע לא שלח ישי לקרוא לדוד, להצטרף אל אחיו בלכתם אל הזבח, על פי הזמנת שמואל. מלבד זאת, יש לתמוע מדוע כה היה פשוט לישי, כי לא בחר השם בדוד. עד כדי כך, שכששאל שמואל, תמו הנערים, ישי ענה לו, תמו. כביכול הוא מכחיש את מציאותו של דוד. למצוא תשובה לתמיהות הללו, צריך ללמוד קצת התולדות של דוד בצעירותו. הנה כשנולד דוד, הוא היה בזוי מאוד. במשך 28 שנים חשבו כולם כפסול חס ושלום. ועל כן נתנו הוא בצון. מתואר בילקוט בתהילים תרץ, אמר רב חמא בר חנינא, אתה מוצא אין לך אומנות בזויה יותר משל רועה, שכל ימיו הולך במקלו ותרמילו. בשפתי כהן כתב בפרשת וישב, למה נתנו את דוד בצון? כדי שיבוא הארי ויהרגנו. הם חשבו שהוא היה ממזר, עם המעשה של הפילגש, שהחליפה עם האמא, עם אשתו של ישי, והוא לא ידע, והוא חשב שהוא היה עם הפילגש, ובעצם הוא היה עם אשתו, וכך נולד דוד, סיפרנו בהרצאות אחרות. נמצא שבכל שנות ילדותו ובחרותו של דוד המלך, היה ישי יושב ומצפה, מתי תגיעני הבשורה כי דוד נטרף על ידי אריה? כביכול שהקלון הזה של הבן שהוא חשב שהוא ממזר, הסתלק ממנו. ואכן, המקום בו היה דוד רועה את צונו, היה מקום סכנה. וכפי שתיאר דוד עצמו את ההתמודדויות עמן הוא התמודד באותה תקופה, כשאמר, גם את הארי, גם את הדוב היכה עבדיך.
כאשר סוף סוף דוד מגיע על בית הוריו, בסופו של יום עבודה מפרך, הוא לא היה מוצא בו מנוח. את אורחותיו לא הניחו לו לאכול, את הרוחותיו לא הניחו לו לאכול עם שאר בני הבית. הקצו לו שולחן בפינת הבית, שם היה אוכל סעודותיו. לימים מעיד דוד על אותן השנים, מוזר הייתי לאחי בנוכרי לבני אמי. אמרו חכמים, אל תקרא מוזר אלא ממזר. אכן, בבית היה דוד שפל ובזוי, משוקץ ומתועב, אבל אצל הקדוש ברוך הוא היה אהוב, חביב ונחמד, שכן מפלט מקשייו ויסורי נפשו מצא דוד בחיקו של הקדוש ברוך הוא. הוא התרפק על השם ודבק בתורתו הקדושה. מרוב אהבתו את השם ודבקותו בו, היה מדיר שינה מעיניו ועוסק בתורה בשקידה עצומה. מהסוס הוא למד שאפשר להתקיים לחיות בשינה של 60 נשימות, וכך נהג מיום שעמד על דעתו עד סוף ימיו. קדיתא בגמרא בברכות ג', רבי זירא אמר עד חצות לילה היה מתנמנם כסוס, מכאן ואילך היה מתגבר כארי. רב אשי אמר עד חצות לילה היה עוסק בדברי תורה, מכאן ואילך בשירות ותשבחות. בעוד שם אמר רבי הושעיה, אמר רבי אחא, החכה אמר דוד, מעולם לא עבר עליי חצות לילה בשינה. ומדאמר דוד מעולם, משמע שנהג כך מיום שעמד על דעתו. וכך התעלה דוד וגדל בתורה, עד שדל אוצר לשוננו מלהביע את מידת גדולתו של דוד בתורה, אולם מושג מה נוכל לקבל מתוך התבוננות בדברי חכמים זיכרונם לברכה, מסכת סנהדרין צדיק ג'. ביען אחד מהנערים, כוונה לדואג, ביומר, ראיתי בן ישי בית הלחמי יודע נגן, שיודע לשאל, גיבור שיודע להשיב, איש מלחמה שיודע לשא ולתן במלחמתה של התורה, נבון דבר שמבין דבר מתוך דבר, איש תואר שמראה פנים בהלכה, ואדוני עמו שהלכה כמותו בכל מקום. הבה ניתן אל ליבנו, היכן התעלה דוד כל כך? באיזה ישיבה הוא למד? הלא כתוב בתהילים עין ח', ויבחר בדוד עבדו, ויקחהו ממכלאות צאן, מאחר עלות, הביאו לרעות ביעקב עמו, ובישראל נחלתו. דוד המלך לא ישב בבית המדרש, בהגה בנחת בתורה. במשך כל חייו, עד שבחר בו השם להנהיג את כלל ישראל, הוא עסק ברעיית צאן. אז היכן, איפה הגיע דוד לגדלותו העצומה? על כורחנו צריכים אנו לומר שאצל מכלאות הצאן, בעת עוסקו בהשגחת הצאן ורעייתו, התעלה דוד בתורה עוד ועוד, בשקידה עצומה יומם בלילה, הדיר שינה מעיניו וניצל כל רגע בכדי להגיע לעוד התעלות ועוד התעלות וכן הלאה. שמה תאמר, לבטח מעל דוד במלאכתו והזניח את רעיית הצאן מתוך הדבקות בשם ובתורתו. אין זו האמת. שכן ראה מה אמר דוד לשאול
בעת שביקש ממנו רשות ללחום עם גוליית. רועה היה עבדך לאביב בצון, בא הארי והדוב, ונשא סמה העדר, ויצאתי אחריו בכתיב, והצלתי מפיו, ויקום עליי, והחזקתי בסקנו של האריה, והכיתיב והמיתיב, גם את הארי, גם את הדוב, היכה עבדיך. זאת אומרת, אל תסתכל עליי, אני נראה לך קטן, ואני אוכל על הגוליית הזה. ואמרו חכמים, זכרונם לברכה, כמה הוא הרג, אתם יודעים? לא יודעים. ארבע עריות ושלושה דובים הרג דוד באותו יום. בלי שום נשק. יצא נגדם ובמו ידיו, והחזקתי בסקנו. איך התייחס דוד אל אחיו שהיו שונאיו במשך 28 שנות עלבונות וכלימות? בוודאי נאמר כי הוא השיב להם שנאה על שנאתם, ואף אם התגבר ולא הרע להם מעולם, בליבו הוא ודאי ציפה ליום בו יוכל ליטול מהם נקמתו. כך אנחנו היינו חושבים. אולם מתבוננות בדברי חכמים זיכרונם לברכה נוכל ללמוד, אין הדבר כך. חכמים מלמדים אותנו כי אליאב, אחיו הבכור של דוד, היה ראוי למלוך על ישראל, אלא שמאס בו השם מחמת הקפדה אחת שהוא הקפיד על דוד, איך הוא נטש את הצון וירד כאילו לראות מה קורה במחנה עם גוליית. ומכאן יש ללמוד, כי בליבו של דוד, שנבחר לבסוף למלך על ישראל, לא הייתה אפילו הקפדה אחת. כי אם הייתה לו הקפדה, היה נפסל כמו אליאב. הרי לנו דבר פלא, על אף כל הצרות והייסורים שסבל דוד, בעטיו של היחס המשפיל של אחיו, הוא לא הקפיד מעולם. ובליבו לא הייתה טינה כלפי איש. בכל אותן שנים, אפילו הקפדה אחת הוא לא הקפיד. על ההתייחסות שלו למשמיצים ולמציקים, נוכל ללמוד גם מתוך תגובתו על כללת שמעי בן גרה, אשר אמר עליה, אדוני אמר לו כלל את דוד. שכן זו הייתה דרכו כל חייו, וכך הוא התייחס לכל הצרות שבאו אליו, אדוני אמר לו כלל. הנה פרוסה לפנינו דרך ההתעלות של שנים על גבי שנים, בהן דוד המלך עמל ויגע בכוחות על אנושיים. אותם כוחות סייעו בידו להכריע את הארי ואת הדוב, וניצל כל רגע להתעלות מעלה מעלה, עד שהגיע לבסוף לדרגה הנוראה והפך להיות כיסא ברגל במרכבה. ועתה, אחרי שעמדנו על נתיב ההתעלות של דוד המלך, נתיב שהיה רחוק מזרקורי התהילה כרחוק מזרח ממערב, ואף בזיון רב מצידו, בצידו, נוכל להבין מדוע לא ראה ישי אביו לנכון להזמינו אל הזבח עם שאר אחיו, ומדוע לא עלה על דעתו אפילו לרגע שבו בחר השם. נחזור איפה לראשונות ונתאר את ההשתלשלות של העניינים באותו יום שנמשך דוד למלך על ישראל. הנה, חשש פסול דוד נמשך 28 שנים, עד אותו היום בו בא שמואל הנביא לבית לחם. כעת הזבח זבוח כבר, השולחן ערוך,
הכל מתוקן לסעודה. ושמואל ממתין. בנחרצות הוא מודיע לישי, שלחה וכחנו, כי לא נסעו עד בואו פה. ישי, שהיה מופתע, קרא לאחד הנערים, ופקד עליו, רוץ אל הצון, ואמור לדוד שיבוא הנה תכף. שמואל בכל הנאספים מחכים לו. הנער רץ כחץ מקשת אל דוד, אחרי ריצה ארוכה הגיע עדיו, מתנשם בכבדות, ומוסר לו את דבר השליחות. דוד לא ציפה להזמנה מעין זו, מסר לנער את מקלו ותרמילו, וביקש ממנו להשגיח על הצון עד שיחזור. ושר אל ביתו להחליף את בגדיו, כי אין לבוא לפני הנביא בלבוש שק. בינתיים, בבית הוועד ישבו כולם דרוכים ומצפים, בתחילה לא ידעו מה הסיבה לעיכוב, עד עד פשטה שמועה, הציבור החל מתלחש, אתם יודעים למי מחכים? מחכים לרועה של ישי. והפלא כבש את כולם, בעיקר את ישי ובניו, שהיו עומדים ברטט ואימה. אמרו, לא בא שמואל, אלא לבזותנו, ולהודיע לישראל שיש לנו בן פסול. ברור כשנכנס דוד, הבזוי, רועי הצון, איש לא קם מפניו. אפילו שמואל עצמו נרתע מפניו, כשהבחין שהוא אדמוני, ואמר, אף זה שופך דמים כעשיו. אולם אז קרא הקדוש ברוך הוא לשמואל ואמר לו, משיחי עומד ואתה יושב, קום משחהו כי הוא זה. מיד כששמע שמואל כך, קם ונשקו לדוד על ראשו, ואף שאר הנאספים כשראו זאת, קמו כולם בפניו ובראשם אביו ישי. כעת לקח שמואל את קרן השמן וימשח אותו בקרב אחיו, ופתאום נתמלא אולם כל תרועה ושמחה, יחי המלך, יחי המלך. בפנים שררה התרגשות רבתי, אך מבחוץ נשמע כל בכי רם. הייתה זו ניצבת בת עדאל, אם דוד, שהצטרפה אליו כשהוא בא אל הזבח על פי צו הנביא, וכל הכאב הצער שהצטברו בה ב-28 שנות העלבונות והביזיונות שלה ושל בנה, מצאו עתה פורקן בזרם דמעות שפרץ מעיניה, דמעות וגיל. כעת סוף סוף נפטרה התעלומה, פוענח הסוד, והנביא גילה כי דוד איננו בן פסול, אלא קדוש, לאב קדוש, וקדוש בכל מיני קדושה וטהרה. היא פנתה אל בניה, האחים של דוד, ואמרה, אבן מה עשו הבונים, הבנים, בן, שמה עשו אותו אחיו, הייתה לראש פינה. והבנים התנצלו והשיבו, מעת אדוני הייתה זאת, היא נפלט בעינינו. הדבר היה מחוסה מעינינו, לא ידענו. ואכן, משהגיע דוד, נפתחה סעודה ברוב פאר וחגיגיות. דוד ישב בין שמואל ובין ישי. במדרש מבואר, לא הסבו שני גדולי עולם, ישי ושמואל, עד שישב דוד ביניהם. בסוף הסעודה, ודאי כיבדו את דוד לומר דברי תורה, ולברך ברכת המזון, ולאחר ברכת המזון, ויקום שמואל וילך הרמתה, בדוד, שב אל צונו, אל מקלו ואל תרמילו.
להתבונן במראה הזה. המתה האם, רגש האב, סערו האחים, כל העיר כמרקחה, רק אחד נשאר שלם ורגוע. דוד עצמו לא המה, לא רגש, לא התגאה ולא התפעל. הוא שב אל צונו בחל מחלל בחליל, שיר המעלות חדש, שיר המעלות לדוד. אדוני, לא גבה ליבי ולא רמו עיניי, ולא הלכתי בגדולות ובנפלאות ממני. נאזין לדברים של דוד המלך. לא גבה ליבי בשעה שמשחני שמואל למלך, והוא לא מסיח לפני בשר ודם, אלא לפני הקדוש ברוך הוא, שהוא חוקר לב ובוחן כליות, ובכנות גמורה הוא מכריז ואומר, כשמשח אותי שמואל למלך, כשכל העם קראו יחי המלך, יחי המלך, לא גבה ליבי, לא עברה בי אפילו מחשבה אחת קטנה של גבהות לב. וממשיך דוד תכף, אם לא שיוויתי ודוממתי, נפשי כגמול עלי אמו, כגמול עלי נפשי, כמו יונק זה שיוצא ממעי אמו, ואינו יודע גדולות. בכדי להתגבר על ארבע עריות ושלושה דובים ביום אחד, צריך גבורה רבה. אבל לשלוט על הלב צריך גבורת על. זו התמודדות קשה בהרבה. בדוד שלט עד ליבו, שכן צדיקים ליבם ברשותם. עד כאן ראינו גדולתו של דוד בשעה שקיבל את המלוכה. נמשיך לעקוב אחר אורחותיו, והפעם נתבונן איך התנהג בשעה שאיבד את המלוכה. בואו ראה, אדם שנתמנה לאיזו גדולה והחזיק בה, כמה קשה לו להיפרד ממנה שיאמרו לו רד. התנא האלוקי, רבי יהושע בן פרחיה, אמר במנחות קט, בתחילה כל האומר לי עלה, אני כופתו ונותנו לפני הארי. אתה כל האומר לי רד, אני מטיל עליו קומקום של חמין. זאת אומרת, בהתחלה הוא לא רצה, סרב לשררה, לרבנות, ואמר, מי שיעיז לבקש ממני דבר כזה, אני כופת אותו ושם אותו לפני הארי. תניחו לי. אבל אחרי שהוא נתמנה, עכשיו מי שיגיד לי לרדת, אני שופך עליו קומקום של חמין. קומקום רותח. ואם כן, הוא הדבר בגדולה, בעלמה. סתם גדולה, כל גדולה. על אחת כמה וכמה, שהדברים אמורים בגדולה של מלכות, ועוד שהוא יהיה השורש של כל המלכים. ועל זה אמרו חכמים זיכרונם ברכה, בשעה שפוסקים גדולה לאדם, פוסקים לו ולזרעו אחריו עד סוף כל הדורות. למה? שכן ישנו חשש, שאם יאמרו למלך רד, יתחמץ לבבו, ולא יובה ולא ישמע אפילו לנביא השם. אולם דוד היה שונה. כשהתמרד אבשלום בנו, והוכרח דוד לברוח מפניו ולצאת מירושלים, נאמר ודוד עולה במעלה הזיתים, עולה ובוכה בראש לא חפוי, והוא הולך יחף. בשעה זו נדמה היה לדוד כי המלכות עוברת לידי אבשלום. ומה הוא אומר?
הוא אומר כך, אם אמצא חן בעיני אדוני, והשיבני והראני אותו ואת נביהו. זאת אומרת שהוא יזכה לחזור לירושלים. ואם כה יאמר, לא חפצתי בך, הנני יעשה לי כאשר טוב בעיניו. כאן מתגלה לנו דוד בהנהגה נוראת הוד שאין חקר לגדולתה. הוא מוכן להחזיר את המלכות ברצון. אז על מה הוא בכה? לא על אובדן המלוכה, אלא אולי הקדוש ברוך הוא לא חפצתי בך. כי תאוות הצדיקים היא אך ורק להפיק רצון מאת השם. ואם כה הוא רצון השם, הנני יעשה לי כאשר טוב בעיניו. דוד מוכן לקבל עליו את רצון השם, יהיה אשר יהיה. הוא עומד לפני קונו, הוא מכריז בלי פקפוק, הנני, הנני לאובדן המלוכה, הנני לקללות וגידוף של שמעי בן גרה, הנני לביזיונות וליריקות, הנני להשפלות, הנני שיעפרוני ויסקלוני באבנים, כי הרי מאת אדוני היית זאת. אין לי רצון עצמי, יש לי רק מטרה אחת, הנני לרצון השם. מה שיהיה רצון, לא אכפת לי. כשאמר לי אדוני עלה, הנני. ואם יאמר לי רד, הנני. הנני למלכות, והנני ללא חפצתי בך. וכפי שאמר שמואל על דוד, ביקש אדוני לא, איש כלבבו, ביקש ומצא. מצאתי דוד עבדי בשמן קודשי משחתים. היטיב להגדיר זאת, איי איי איי, יהודי שחווה על גופו ובשרו את מוראות השואה הנוראה, בה נטבחו 6 מיליון מאחינו בני ישראל, והמסופר בספר הנפלא, התחיינה העצמות האלה. מיד עם פרוץ הגרמנים, ימח שמם אל פולין, החלו לערוך סלקציות, ולהפריד את הזקנים, הנשים והילדים, מן הגברים המסוגלים לעבוד. את האחרונים שיכנו בחלק מסוים של העיר שהוגדר גטו. כל הבניינים בגטו שימשו לקליטת היהודים, כולל מחסנים ורפתות. בתקופה הראשונה אחר הסלקציה בעיר לסק, שוכן הרב החשוב, החכם, לייבל קוטנר, זכר צדיק ברכה, בבית המשחטה המקומית שהיה בחלק הגטו. במקום בלתי סביר זה שוכנו מאות איש בצפיפות ודוחק. צחנת בית המטבחיים הקשתה על השהות במקום, והדאגה לילדים שנלקחו ליעד בלתי ידוע כרסמה בלבבות. בתקופה הזו כבר שרוי היה רבי לייבל ללא בני ביתו ושמונת ילדיו, וללא משפחת אביו וחמיו. במשחטה שהה עם רבי לייבל יהודי מבוגר מן נשואי הפנים שבעיר, תלמיד חכם וירא שמיים, ששימש כיושב ראש אגודת ישראל במקום. בגבור עליו מועקתו, פנה אל רבי לייבל, שהיה אז צעיר לימים, בכבודו לשמוע מפיו דברי חיזוק בשעות הקשות האלו. הוא תינה את חששותיו ואמר במרירות, לייבל, מה יהיה? מה יעשה בנו? הייתה זו שאלת השאלות שנקרא בלב כולם, ואיש לא מצא לה מענה. אלא שלרבי לייבל לא הציקה שאלה, בלי לחשוב אפילו לרגע הוא השיב לאותו יהודי במילים אלו. מה יהיה? יהיה כמו אצל דוד המלך. התשובה הבלתי מובנת הדהימה את השואל.
אבל ההסבר לא אחר לבוא. שוכב לו הנער דוד על העשב הלח והירוק, כך מסיח רבי לייבל לאותו יהודי. הנהר מפקל לצידו ומתפתל בינות לגבעות הירוקות, מצידיו כבשה עדרו רועים בשלווה במרעי ההפקר, גועים בתמימות. הנער הרועה מביט אל תחול השמיים הפרוס מעליו, מאזין לציוצי הציפורים המרנינים את נפשו השלווה, נוטל בנחת את חליל הרועים מתרמילו, ומשמיע מתוכו נגינה ערבה, המבטאת את תודתו לבורא עולם, שעשה כל צורכו, ולא חיסר בעולמו כלום. לפתע מן הרמה בא אצלו נביא השם, שמואל, יוצק שמן על ראשו, ומושכו למלך על ישראל. הנער, יפה העיניים וטוב הרואי, נהיה ברגע אחד למלך. מאותו הרגע, כבר אין לו היכן להניח את ראשו בלילות. הוא נרדף עד צווארו, על ידי המלך המודח, שאול, אשר מנסה להורגו. בכל היום הוא עסוק בהימלטות, ממחבו למחבו, בעורמה ובאפלה, לבלתי יתפסוהו. צר לו ומר, חשכו ימיו התחולים, ומנוחת נפשו הייתה לסערה מלאת פחד. מה היה עושה אדם מן השורה במצב כזה? היה עורך שיקול דעת פשוט, מעמיד את מצבו כמלך מול מצבו כרועה, ומחליט מיד כי פניו מועדות חזרה אל הצון. לכאורה יעל דוד לעלות הרמתה, לגשת את שמואל הנביא, להחזיר לו את כתר המלכות, ולהתנצל ולומר לו, לא לכזאת מלכות ציפה, ולהסביר לו, כי שלוות הרועים המבורכת, עדיפה ממלוכה שכזו. אלא שדוד המלך, אינו אדם מן השורה, יהודי הוא, כפוף להחלטותיו של מנהיג העולם. הוא יודע כי שלוותו אינה שלו, אלא שאולה היא אצלו, ומשום כך הוא לא מתלונן, אף כאשר היא ניטלת ממנו, ותחתיה הוא מקבל חיי צער ונדודים. הוא רק כופף את ראשו לפני בוראו ואומר, אם זהו רצונך, ריבונו של עולם, הכה בי, עשה בי כרצונך. וכך הוא ממשיך לברוח ממערה למערה, ולשזור פרקי תפילה ותהילה שנחקקו לנצח בהווי תפילות העם היהודי. בזאת סיים רבי לייבל את דבריו ואמר, שואלים אתם מה יהיה? זה מה שיהיה. שלוותנו לא הייתה שלנו. הבית עם הילדים, העבודה, בחיי החברה, כל אלה שאולים היו אצלנו. ועתה נטלו מאיתנו על ידי הבעלים. תפקידנו עתה בשלב הזה לשהות כאן בצחנה של המשחטה בלוסק. אנו צריכים להתמקד במילוי התפקיד הזה בשלמות. ואת ההמשך כבר נראה. אנחנו צריכים לומר לבורא עולם, ריבונו של עולם, אם זהו רצונך, הכה תכה. והדברים מרעידים, נתוודע ולגלות עד אחד, מגיעה בהירותו ואמונתו של יהודי. תהילות דוד. הגיגי רוחו וליבו הטהור של דוד המלך, נחרטו לנצח בספר התהילים. ספר התהילים אינו ספר הדמעות. הספר אשר בין דפיו גנוזות תפילותיהם של יהודים מדורי דורות. הספר אשר ליווה את עם ישראל בכל התקופות. בספר הזה מצא כל יהודי באשר הוא ניחומים לנפשו.
והוא אשר העיר את חשקת הצרות של עם ישראל מעולם. דוד המלך עליו השלום אמר מזמורי תהילים בשעת צרה, כשהיה נודד במדבריות מפני הרדיפות, ובשעת שמחה כשזכה לימים של אורה ועל ידי כך להתקרבות השכינה. גם בתולדות עם ישראל היו ימים של חשיכה וימים של אורה, ימים של רדיפות וימים של מנוחה. ובכל אותם הזמנים ליווה ספר התהילים את כנסת ישראל, שכן דוד המלך עליו השלום היה השליח ציבור האמיתי של עם ישראל, באמונתו, בתמימותו, בצדקתו, בשברון ליבו, בבקשתו את אור השם, ובכוח סבלו מתוך תקווה ואמונה בישועת השם. במזמוריו כתב היעבץ, הוא שיתף את צרות ישראל עם צרותיו, וכשביקש על עצמו, ביקש על כל האומה אשר הכיר ביגונותיה ובשמחותיה מתוך יגונותיו ושמחותיו שלו עצמו. בכשם שהוא לא נתייאש עקב צרותיו, אלא היה בטוח שהתקיימו דברי שמואל הנביא שמשחו למלך, כך לא נתייאש עם ישראל בחשקת הגלות, ובכל עת מצא ניחומים בדבריו של דוד המלך עליו השלום בספר התהילים שנכתב ברוח הקודש. דוד המלך לעתיד לבוא. אל רבי יצחק זליג מסוקולוב, זכר צדיק ברכה, נכנס פעם עשיר אחד שירד מנכסיו ותינה בפניו את צרותיו הרבות וקשיי הפרנסה שעליהם נקלעתה. המצב כל כך קשה, הוא אמר, עד שאין לי מנוחה יומם בלילה, והבעיה הקשה ביותר היא שאינני יכול להתפלל במצב כזה. הביט רבי יצחק זליג בעשיר העני רגע או שניים, ואז פתח ואמר, הגמרא בסנהדרין צדיק ב' מספרת, ביקש נבוכדנצר מלך בבל לומר שירה על כך שהוא הצליח לכבוש את ארץ ישראל ולקחת את כלי המקדש, אלא שבא גבריאל המלאך וסתר לו על פניו. מסיימת שם הגמרא, אמר רבי יצחק, יוצק זהב רותח לתוך פיו של אותו רשע, שאלמלא בא מלאך וסתרו על פיו, ביקש לגנות כל שירות ותשבחות שאמר דוד בספר תהילים. ביקשה אדמור מקוצק, זכר צדיק ברכה, הייתכן? הרי לכל אדם ישנה בחירה. מדוע נתלה מנבוכדנצר האפשרות לומר שיר ושבחה לפני הקדוש ברוך הוא? אלא הקוצק רבי אמר, משמיים אמרו לנבוכדנצר כך, אתה, נבוכדנצר, מבקש לומר שירה בעוד הכתר על ראשך. מכי זו מעלה? הבה נשמע איך אתה שר אחרי שסתרו לך על הפה. וכן הוא הדבר אף בך. סיים רבי יצחק זליג את דבריו לאותו עשיר שירד מנכסיו. את התפילות שהתפללת מתוך הרחבת הדעת כבר שמעו בשמיים פעמים רבות. עכשיו רוצים לראות את התפילות שלך מתוך העוני. ואכן, הבין העשיר כי רק ניסיון הוא שמנסים אותו, ושב להתפלל בשמחה כבעבר, ומקץ תקופה נפקד וחזר לעשירותו כבית תחילה. על פי המעשה הזה נוכל להבין דברי הגמרא בפסחים קייט, מספרת לעתיד לבוא, בסעודה שיעשה הקדוש ברוך הוא לצדיקים יתכבד דוד המלך עליו השלום לברך, שכן באותה סעודה שהיא תהיה הסמל של סוף הגלות ותחילת הגאולה, מי הכי ראוי לברך? אין כל ספק, דוד המלך, אשר ידע לסבול ולשיר, הוא שיזכה לשמוח ולשיר.
מי שיודע לשיר בעת צרה, הוא יזכה לברך לקדוש ברוך הוא. כעת נוכל אף למצוא תשובה לשאלה שהצבנו בתחילת הפרק הזה. מדוע נבחר דוד המלך להיות מלך המשיח יוצא מחלציו? כי אכן היו מנהיגים גדולים בעם ישראל. מנהיגים שמסרו את נפשם בגופם עבור בני ישראל. וכמו משה רבנו עליו השלום. אולם דוד המלך הוא זה שליווה את עם ישראל בעת גלותם. הוא שלימד אותם להתמודד עם כל משברי החיים ולעמוד בהם. הוא אשר לימד אותם לעבוד את השם ולשיר על כל הקשיים והניסיונות. לפיכך הוא המתאים ביותר להיות ראש שלשלת הגאולה. כי מי שליווה את בני ישראל בעת גלותם, הוא אשר ילווה אותם ויאיר בפניהם את דרך גאולתם. כך יהיה גם עם משה רבנו, שהוא יבוא עם מתי מדבר, בתחיית המתים, במשיח בן יוסף, במשיח בן דוד, איתו, ויביאו אותם לארץ ישראל. ובכן, כאשר הקשיים מתרבים וגוברים עלינו, כאשר אנחנו חשים שאין מוצא, פונים אל ספר התהילים, מאזינים לרחשי ליבו של דוד המלך, שופכים את הלב לפני השם, ואז לבטח זוכים לקרבת אלוקים, כי קרוב אדוני לנשברי לב. מהיום נלך יד ביד עם דוד המלך ובדרכו אשר הנחיל לנו, בזמנים הטובים ובזמנים הקשים, עד שנזכה לגאולה השלמה עם דוד המלך במהרה בימינו, אמן. דוד מלך ישראל חי וקיים, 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 וגם עם ישראל חי, חי וקיים. רבי חנניה בן גמליאל אומר, מסור הקדוש ברוך הוא זכות ישראל, לפי כוח, ירבו לו עם תורו ומצוות, שנה אמור אמונו וסלמן צדקו יגדיל תורו ויאדיר.